ראיתי את ההרצאה. הוצאת 10 מיליון. בדיוק. והחלטתי שנוצא לנסות טבעונות. בואי נלך על זה. כבר חיילת? מה זה קשור? מה זה אומר שאת לא יכולה להיות בתוך הגלה? את לא יכולה להיות בתוך הגלה, די, זה קרה לי. אני חושבת שאין לי דבר. את כבדה, די, נו. אתמול אכלנו במסעדות, אבל שאלת אותי... אבל מה נגיד אני אוכלת בבית? אז הבאתי לך לסופר, ואנחנו הולכים עכשיו לעבור בין כל המחלקות. אני אראה לך את המגוון הטבעוני. אני רוצה לראות את הסימנים של ויגן. אני אראה לך את התו של הויגן, פרנדלי. דובונים, טפוצ'י, יו, דובונים זה הכי טעים בעולם. ביצלי, פופקורן. I'm vegan friendly. שמנת בצל? אבל זה שמנת. נכון, בטבעוני. 4 טבעוני? יו, חיים לא אהבתם על הגודל, מה לוז? אתה יודע שזה מה שאני חושב בדרך כלל בבוקר זה קפה עם קורנפלקס. שוגי זה טבעוני מסומן. מסומן? תקדו מי על האהבה שלי. טבעוני? יש יותר גדול מזה. חיים, רצית לפספס? אין, אין, זה בפנים שלך, כל הכבוד. אין יותר טוב מסקיפי. נכון. טבעוני. היא לא אוהבת לוטוס, זה בשבילך. גרנולה יש? יוגורטים? כל זה יוגורטים? 3 סוגים. וואו, 20 גרם חלבון, זה קונה אותי בסופר, שתדעו כמה שיותר חלבון. לא גם? סופר כיף לי בסופר, סגדי. אבל אתה לא יכול רק לפטם אותי בקריות ובשטויות. בום, אז למג'אדרה, עדשים ירוקות. מקסים. עדשים אדומות ל... מקסים. אפשר להכין קציצות. קציצות. שעועית לבנה. גם לבנה זה טעים. אז חומוס שאת אוכלת. נכון. טחינה שאת אוכלת. נכון. חצילים, מטבוחה. הכל פה, הכל פה בעצם. תראי, זה שפע משוגע. ממש שפע, חיים, אני באתי ליהנות. אז יש לנו את הוונדרס, שזה מוצר סטארט-אפ ישראלי חדש. ולסדרה הזאת יש את הטחון, אבל יש גם קבאבים, ויש טוריסוס, ויש המבורגרים. יש המבורגרים. נו, אתה בא? מיקים, תעזרי לי. אני מקווה שיש לך מתכון לבולונז, כי אני כאילו... אמרתי לך, אני במטבח וחברים, כשזה נוגע לסלט. אז המתכון של סבתא רבא שלי? היי, באמת? לא, זה מתכון מגוגל. דבר ראשון, בצלים לקלף, קדימה. אוקיי. מהמם. קודם כל, את חותכת נהדר. תודה וואו. דבר הכי אני מוקסם. תודה רבה. בבקשה, קדימה. תודה רבה. את אוהבת יותר לאכול בבית או לאכול בחוץ? זה ממש משתנה, אבל אני חושבת שאני יותר אוהבת לאכול במסעדות. סתם פשוט כי גם בא לזה הוויה, ואתה ממש מתרכז באוכל, ואתה נהנה מכל ביזור. כל החוויה של השירות. בבית כזה אתה מתקמצן על עצמך, אין לך כוח... והכלים בסוף. כן, ואין לך כוח להשקיע, כמו שאתה אסיפות הכלים עכשיו. חיים, אני לא עושה כלים. יאללה, אז בואו נשים את הוונדרס שלנו. זה משהו חדש. אוקיי. שיצא לפני איזה חודשיים. די! כן. אני אמרתי לך, אני חולה על זה שיש איזה 16 גרם חלבון, ואני תמיד בעד לנסות דברים חדשים. יאללה, בואי תפתחי. יאללה, go for it. עכשיו בואו נתאבל אולי תוך כדי. תראה, תיכנסי בו, תיכנסי בו. זה כמון. אמרתי לכם, אני מגלה את עצמי במטבח, אני התחלתי בתור הסושף, סיימתי כשף ראשי, אני יכולה לפתור מסעדה, סבגרנית בכל לך. תסיימי בסוף כמנקה עושה כלים. אני לא עושה כלים, את עושה כלים. אני עושה את כל הכלים, מתוק. עכשיו, קודם כל, היה לי סופר טעים, התפוצצתי ברמות, ואני בטוח, בטוח, בטוח בבית הולכת לנסות כל מיני מתכונים, דברים מגניבים. אני אומרת לך, אני אזרום איתי, אני אזרים איתי את כולם. קינוח. קינוח? כן. יאללה. קינוח. ועדיין אני לא אוותר על השוקולד שלי. אבל זה סמורס טבעוני! אבל זה מלא שוקולד! כל הכבוד! מה שאתם צריכים עכשיו זה את השוקולד, בזהירות, לא יותר מדי. זה כזה שכמה. יפה, ותיזהר רגע. יפה, יפה, ותפה. זה כמובן מרשמלו טבעוני. אוקיי. שהראיתי לך בסופר. גם אני תמיד אוהבת יותר את המרשמלו הזה. איזה כיף שעושה הרבה היום. יאללה, קדימה. אבל ביס ביס. מדהים. מה זה מזיניים?